זה מצאתי ביער. בחיית, קחו איתכם את הזבל הביתה. אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול, והיום אלמד אתכם איך לעבוד נכון עם אורניות. כשאנחנו מנקים את האורניות, תמיד נעשה את זה ביער. למה? כי עדיף להשאיר ביער את החתיכות של הפטריות, שיהפכו לקומפוסט. ולמה עוד? כי לא צריך את הלכלוך הזה בבית. אנחנו מקלפים לאורניה את הקוטיקולה, את הקליפה שיש לה על הכובע. כאשר לאורניה ספוג כזה, אין צורך להסיר אותו. הוא חדש, הוא טרי, הוא מוצק, הספוג קצת יותר גדול ומתחיל להתקעות, אנחנו נסיר גם את הספוג. הדרך הכי טובה לעשות את זה היא בעזרת כפית. פטריות שהן במצב כזה והרגל שלהן מחוררת מזחלים והצבע שלהן חום, אנחנו בכלל לא רוצים לקחת. אלו יכולות להישאר בטבע. האורניות הן פטריות שמחזיקות המון המון מים. אז עכשיו ניקח את הפטריה שניקינו ביער וננסה להוציא ממנה כמה שיותר נוזלים. אני פורס את האורניה ואני מעלה אותה על מחבת עם אש גבוהה בלי לשים שמן או חמאה. בחום הגבוה למחבת האורניות מתחילות להגיר נוזלים, הנוזלים מתאדים. איך אנחנו צורבים את האורניות, המרקם שלהם פחות מושי, הבשר שלהם מתמצק, הטעמים מצטמצמים, והרבה יותר נוח ונכון לעבוד איתם עכשיו בתבשילים אחרים. אורז, חביתה, מרק. ואם נותרו לכם הרבה נוזלים במחבת, אתם יכולים לאגור אותם באיזושהי קערה ולהשתמש איתם למרק. אם למדתם משהו חדש על איך לעבוד עם אורניות והתבשילים שלכם יהיו מוצלחים יותר, אני אשמח אם תשתפו את הידע הזה גם עם אחרים, שגם הם ילמדו.